שנקרא טוליפ, כלבייה, ואני פתחתי שיטה בקליפורניה במאסטר פרוגרם שקוראים לו טוליפ לאב. אני משלבת את המודעות של הצבעוני, שזה פרח מאוד עציב ועדין, עם התודעה שלנו בין אנושי גם כן. אז אנחנו בקיצור רב, יש ספר של 300 עמודים, אנחנו אנשים מאוד עדינים בפנים, אבל מסתובבים כאילו שאנחנו לא כל כך רגישים ועדינים, כי העולם עושה אותנו ככה. אז אנחנו רוצים לחזור למקום הזה במקום של התעצמות עצמית. אז זה הסדנאות שאני עושה, סדנאות עצמית בבית, במרכז. בנוסף, אני עושה גם אירועים לראשי חודש וימי הולדת. מסיבות רווקות, גם לקבוצות ולנשים או לבן אדם אישי שרוצה משהו לעשות. ומבחינת הסיפורים והאנשים, האנשים בסיפורים, אני עושה את הסיפור שלי האישי, למה אני בחרתי להיות בארץ. ואחר כך מספרת על סבתא שלי לפני השנה, מלחמת העולם השנייה, שהייתה פמיניסטית. ואימא שלי הייתה גם חוקרת בתחום המגנזיום, שזה ממש ממש קשור לגוף, ואנחנו עושים טעימות שהן מלאות מגנזיום, טעימות גם. ובסוף אני מכירה את האמנות שלי שלמדתי בארצות הברית, ועושים הפעלה של מוזיקה וריקודים, וזה ממש ממש יפה. מוזמנים לבוא בלבן, ואז הצבע של האמנות נופל על הבד. אז אתם מוזמנים לבוא לראות פה, אני פשוט מאוד לא יכולה לשים כי יש המון רוח, אבל אתם מוזמנים לקבל את הפליירים של המרכז פה, אז אפשר להעביר. ופה זה מישהו שמעוניין בלהביא קבוצות, זה ההפעלה. מה את עושה עם המגנזיום אמרת? אז אימא שלי למדה, הייתה חוקרת בשנות ה-60, החשיבות של המגנזיום לתאים של הגוף. אני כל הלילה לוקחת. גם אני. אז לוקחת, כן, זה מאוד מאוד חשוב. 400 מיליון. כל יום. 400. אפשר לקחת 250 בלי בדיקת דם, ועדיף כל יום. מגנזיום. לא, יש כל מיני. בדיוק.